היי, שלום לכולם. טוב, אלעד דיין. אלעד דיין, היועץ הפנסיוני, הסוכן ביטוח שלי. הכרתי את אלעד דיין לפני כמה שנים טובות, בהמלצה של השכנה היקרה שלי, שאמרה לי, תכיר את הבן אדם ותבין למה אני ממליצה לך. ואכן הזמן עשה את שלו, והבנתי שהכרתי פה מישהו שירותי מאוד, סבלני מאוד, אמין מאוד, ישר, נותן שירות עד הסוף, זמין, מקצועי, כל הקומפלימנטים שרק אפשר להגיד. אלעד מטפל לי בכל הביטוחים של המשפחה, בכל הנושאים הפנסיוניים. אני עצמאי, גם אשתי, אז הוא מטפל לי בכל הדברים. אנחנו עושים בערך פעם בשנה צ'קאפ ועוברים על הכל. הוא מסיק את המסקנות, אנחנו מתייעלים ביחד עם העצות שלו. תמיד זמין, גם אם הוא לא זמין לרגע הוא חוזר אחרי זה ועונה. לא יכולתי לבקש טוב יותר. אני מאוד מרוצה, אני מאוד ממליץ למי שרוצה. וזהו, תודה רבה אלעד, תודה רבה.